וואו. אוי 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 אוי. שב. אל תזוזו עד שאני חוזר. אוקיי. אני ממש מצטער, אני לא התכוונתי. לא התכוונתי. בוא נחפור מנהרה ונצא מפה. שפר, בשביל מה כל הסודיות הזאת? זה מקום מאוד סודי, זה מאובטח שם, אז... מה אתה אומר? מה, אנחנו הראשונים שנכנסים שם? השניים. היום אנחנו הולכים לגעת בענן. ענן של עסקים. אתה יודע מה זה ענן? אם אני יודע מה זה ענן. שפר, עשיתי מספיק פרסומות של בזק כדי לדעת מה זה ענן. ענן זה... בזק רוצים שאני אדע מה אני מדבר בפרסומות. כאילו, ג'ורג' קלוני הולך לכתוב פולי קפה לפני שהוא עושה פרסומת? ומה האישה הדין הזה עושה איתי במעלית? שמידות? מה? זה עניין של הבטחה, גידי. מקווה שלא היה לך אוקוורד מדי. מה זה אוקוורד? זה מביך. אוקוורד? אוקוורד! ברוכים הבאים לחוות השרתים של בזק. נעים מאוד. נעים מאוד. רק בוא לא ניגע, כי אנחנו ננתק ככה את תל אביב. אמרו לך לא לגעת. נכון. כל הלקוחות שמחוברים לחווה מאובטחים באמצעות מערכת ייחודית שנקראת B-Cyber. המאבטח של אבטחת המידע. היא מחוברת לכל מאגרי המידע הבינלאומיים בנושא אבטחת מידע, והיא יודעת לזהות איומים ולהתריע. מה האיומים? מישהו לקח את הסיסמה שלך ונכנס למחשב אחר. בחיים לא הוציאו ממני את הסיסמה שלי. אף אחד לא ידע. אוקיי, גידי גוב, 1, 2, 3. איך? איך? כמה אפשר לעקוב אחריי? אין פה כלום, שפר. גידי, בוא נעזוב את זה. אמרת להוריד, לא. כן, אוקיי. בוא נעלה את זה חזרה. אוקיי, הנה. רוצה? אנחנו מציעים מהיום את חוות השרתים הווירטואליים הגדולה בישראל. כאן אתם יכולים לראות את פורטל העסקים של בזק, שבמוצאותו אני יכול בעצם להזמין שרת וירטואלי בלחיצת כפתור. מה שהכי מיוחד בשירות הזה, זה שהוא מאפשר לשלב שרת וירטואלי בתוך הרשת הארגונית הפרטית של בזק, ה-IPVPN, וזה לא קיים בשום מקום אחר. אני איתך, מקסים. אוקיי, אז בוא נמשיך הלאה. בוא. וזה הענן של בזק. אני נוגע בענן. כאן אפשר לראות גם את המרכזייה בענן של בזק, ה-Hosted IPT. אנחנו מציעים לכל לקוח עסקי מרכזייה וירטואלית הכי מתקדמת שיש היום בשוק, עם כל התכונות והאפליקציות, עם הניסיון ועם כל האיכויות של בזק. האמת, פה בתוך השרתים אפשר לראות גם עוד... יוסי? נתן? קלאוד יוסי? הלכתי לאיבוד! איפה אתה, גידי? אני בין השרתים. תפנה ימינה. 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 עכשיו לאן? ימינה. אי אפשר ימינה, יש פה את הענן. תגיד, אתה חושב שמשהו השתנה בארץ מאז שאנחנו כאן? עכשיו, איפה אתה? אין לי מושג, אני לא יודע. וואו. גידי, מה תרצה לצהריים? שניצל או סושי? איך נכנס לפה? פתוח. נלחצת, אה, גידי? אני? ממה יש לי נלחץ? הרי יש גיבוי. לא? בזק מציגה Business Cloud Services, הענן העסקי המתקדם, הבטוח והמוביל בישראל. בזק עסקים, עסקים מרגישים בבית. גידי, גדלתי עליך. ודעת יפה.